שאלה מספר 23, אנחנו לגבי הפקדות לקופת גמל, אני מאוד אוהב בשאלות מהסוג הזה לצייר את לוח השנה ולקבל תמונה ויזואלית לגבי הימים ולגבי ימי העסקים. אוקיי, אז נזכיר, ימי העסקים הם לא כוללים את ימי המנוחה השבועית. נתון לנו בנתוני השאלה שהתשיעי לחודש חל ביום ג', אז אנחנו נתחיל לייצר לנו נתונים 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. יפה, אנחנו ננטרל את ימי המנוחה שהם לא נחשבים ימי עסקים, ועכשיו נתחיל לספור. עובד צריך, סליחה, חשב השכר צריך לשלם תוך 7 ימי עסקים, יום לאחר תשלום המשכורת. אוקיי, שזה אומר למעשה עד ה-18 לחודש אם נבצע ספירה לפי ימי עסקים. עם זאת, יש לנו הגבלה בחוק ליום ה-15 לחודש. אנחנו תמיד צריכים לבחור את המוקדם מביניהם. זאת אומרת, המועד הסופי המקסימלי שהיה צריך להעביר את הכספים הוא ה-15 לחודש. עכשיו בואו נראה בנתוני השאלה איזה תשובה יכולה להיות יותר רלוונטית. אז האם הוא שילם את התשלומים בזמן? השאלה מופיע שהוא שילם ב-18, אז קודם כל הוא לא שילם בזמן. נשארנו עם שתי תשובות רלוונטיות. התשובה הראשונה, תשובה א', קופת הגמל לא הייתה יכולה לפרוע את ההמחאה בתוך 15 ימים מתום החודש, שזאת למעשה התשובה הנכונה. התשובה השנייה, ג', מתייחסת ל-7 ימי עסקים. החלופה הזאת לא רלוונטית בהתאם לנתוני השאלה הספציפית, ולכן התשובה הנכונה היא תשובה א'.